מה רבי נחמן ברסלב אומר שזה המעלה הגדולה מן הכל? מה? התבודדות. זו המעלה הגדולה מן הכל. בעל התניא מחדש חידוש פצצה, תקשיבו טוב. אומר בעל התניא, מי שיבין את זה היום יזכה. אומר בעל התניא, על ידי עסק התורה, עכשיו אתם לומדים תורה, ביחד אנחנו לומדים. על ידי עסק התורה, הוא קורא לקדוש ברוך הוא לבוא אליו. נעשה אדם ביחד. שאתה או את לומדים תורה, שומעים תורה, אנחנו קוראים לבורא עולם לבוא אלינו. תקשיבו מה כתוב פה, איזה מרגש. כי התורה כולה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. כשאתה לומד תורה, אתה קורא לשם בשם שלו. שימו לב. כאדם הקורא לחברו שיבוא אליו. הוא כמו בן קטן הקורא לאביו לבוא אליו, להיות עמו בצוותא חדא, ולא להיפרד ממנו ולהשאיר אותו יחידי חס ושלום. כשאדם לומד תורה, אתם יודעים מה אתם אומרים לשם? בלי שאתם יודעים. בורא עולם, אני לא רוצה להיות לבד, בוא לידי. בורא עולם בא. אם אני אעמוד עכשיו בחוץ לחצר של אברהם, ואני צעק, אברהם, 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 הוא לא יפתח את הדלת? יפתח, נכון? אם הוא בבית, יופי. אומר הרב, בעל התניא, וזה שכתוב, קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו, מה זה אמת? מה זה? השם קרוב למי שקורא לו באמת, מה זה אמת? אומר הרב, אמת כן, ועל מי נאמר אמת? על התורה. רק מי שלומד תורה, הוא קורא באמת לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שאם אני אתבודד מהבוקר עד הערב, אני לא קורא לו בשם. הוא אומר, תראו מה הוא כותב פה. ואין אמת אל התורה, דיינו שקורא לשם על ידי התורה דווקא. להוציא את מי שקורא לו לא על ידי עסק התורה, אלא סתם צורק כך, אבא, אבא. הוא כמו שקובל עליו הנביא, הנביא אומר עליו, ואין קורא בשמך. אם אני אעמוד מחוץ לבית של אברהם, ואני אקרא יוסי, יוסי, אברהם יפתח? למה? כי זה לא השם שלו. רבי נחמן אומר, תתבודד, אבל בעל התניא אומר לך, תתבודד, אבל אם לא תתבודד, תלמד תורה, התבודדות לא שווה, נשמה. אתה, היא שווה, כי היא תביא אותך בסוף לתורה. היא שווה, בטח שהיא שווה, היא תביא אותך לתורה. כי סוף סוף זה תפילה. אבל אם אתה רוצה לקרוא באמת לקדוש ברוך הוא, תלמד תורה ולך תתבודד. אז אתה קורא לבורא עולם. אתה הופך את החיים שלך עם התורה. התורה תכניס לך לחיים. איך תדע מה זה חינוך ילדים? מה עם ילדים? אתה לא יודע איך להתמודד איתם. אתה צריך ללמוד. אשתך, הלכות, שבת, כל מיני דברים שאדם צריך לדעת, זה יום-יום. זה הווייס של הבן אדם להגיע בסוף ליד שלה. הוא מחפשים פה עושר כולנו. איך מגיעים לעושר? צריך לקחת את התורה, חבר'ה. יום השישי, ויחולו לו השמיים והארץ. יום השישי בהי, שבזכות שישי בסיוון, חג שבועות, מתן תורה, כל העולם הזה קיים.